ישנה חובת נוכחות בשיעור הזה, אלה הם הנהלים ואנחנו חייבים לכבד אותם. ובאשר לעבודה הסופית נשאלתי, אז אני אסביר שוב. עבודה הסופית היא כוללת עבודה קצרה על אחד מנושאי הקורס, ויכולה להיות גם עבודה יצירתית, או זה או זה, לא גם וגם. יכולה להיות יצירה קצרה, סיפור קצר, חוות דעת, מאמר, אפילו שירה, שתהיה יצירתית, משהו שאתם כתבתם מעצמכם. טוב, אני רוצה להקריא לכם קטע שמאוד מצא חן בעיניי. רק תתיישבו ונתחיל. ושונים צבעי הפרחים וגוני עיניהם של בני האדם, ונתתי אני את ליבי לראות, כי רק קלי הדעת מבקשים שיהיו כל בני האדם דומים האחד לחברו. וחכם ישמח שיש בעולם יום ולילה, קיץ וחורף, זקן וצעיר, ויש ציפורת כרמים וציפור בשמיים, ושונים צבעי הפרחים וגוני עיניהם של בני האדם, רק מי שאינו אוהב מחשבה, יצטער על השוני וירגז על הרב גוניות, המאלצים את האדם לחשוב ולראות ולהבין. מצאתי לנכון להקריא לכם את הדברים האלה, שכתב אדם שהיה רופא, סופר ופדגוג, ואתם ודאי מכירים אותו, יאנוש קורצ'אק, על מנת לתת השראה לרופאים שמביניכם, לצאת החוצה מבעד לעמותיה של הרפואה, ולהתייחס לחולים כתלמידים שזקוקים לטיפול, וזקוקים לתשומת לב, וכבני אדם, לא רק לראות את המחלה, ואת הפתולוגיות. אדם רבגוני כזה עומד להעביר לכם כרגע הרצאה מאוד מרתקת, הוא פרופסור אבי אורי. אבי אורי הוא מנהל אגף השיקום בבית חולים רעות, פרופסור מן המניין בפקולטה שלנו פה באוניברסיטה. אבי אורי חווה את הנכות בעצמו, מכיוון שהוא היה בשבי בתקופת מלחמת יום הכיפורים, והרבה מנכי צה"ל חייבים לו את חייהם, ובנוסף הוא עוסק בכתיבה ובמוזיקה, והוא אפילו מתופף בלהקת ג'אז שהוא הקים. אבי אורי, בבקשה. טוב, שלום לכולם, שומעים אותי עד הסוף? פרופסור אגשי, אתה שומע אותי? אוקיי, היום אנחנו נפגיש ככה, נקודת מפגש שבין רפואה, ספרות, והרפואה שאני עוסק בה, רפואה שיקומית, עם נכויות. אני לא אכנס, זה לא יהיה בהכרח בסדר כרונולוגי, כל השיקופיות, כל הנושאים. אם אפשר איכשהו להחשיך כאן, אני לא יודע איך לעשות את זה, ואז יראו את זה שם יותר טוב. מישהו יודע לעשות את זה מהסטודנטים? או של איזה ניסיון ובתהייה? לא. מה אתם אומרים? אוקיי, או, יפה מאוד. יופי. אז אמרתי, ולא נעשה יותר מדי אינטרפרטציות פסיכולוגיות והיסטוריוסופיות, זה כל אחד מוזמן להיכנס. הייתי קורא לזה מבוא לנקודת המפגש הזאת של נכויות בספרות. אנחנו נתחיל בתנ"ך כמובן, לספר הראשון, ותראו שהתנ"ך הוא לא דוקומנט רפואי מעניין, בניגוד לתלמוד שהוא כן, אבל שימו לב כמה משפטים. וכי יריבון אנשים, ויקה איש את רעהו באבן או באגרוף, ולא ימות ונפל למשכב. כבר יש לנו פה רמז למישהו שהוא נכה, פצוע, ולא מת בפגיעה. או למשל תאונת עבודה, כי תבנה בית חדש ועשית מעקה לגגיך, ולא תשים דמים בביתך, כי ייפול הנופל ממנו.
זאת אומרת, קרו דברים בעולם, גם בתקופת התנך. או מישהו שאלי הכהן, שהיה בן 98 ושמן ועיוור, והוא שמע שארון הקודש נפל בידי האויב, ואז הוא נפל אחורה, איפה שהוא ישב כשופט, ביד השאר, על יד השאר של העיר, ותישבר מפרקתו. היום לא בהכרח מתים מיד כמו שהאיש הזה, אלא נשארים משותקים, אבל שוב, הנכות הזאת ישנה. או למשל, תיאור שאפשר מזכריה לקחת באלגוריה כשיתוק של חצי גוף, של המיפלגיה. אתם רואים חרב על זרוע ועל עין ימינו, זרעו יבוש, תיבש, ועין ימינו כהות יקהה. זה ממש תיאור של שיתוק חצי גוף. או אתם רואים, המלך אסח חלה את רגליו, את אדוני בזק קיצצו, כמו שהיה נהוג אז בתקופת ההתנחלות, את בעונות ידיו ורגליו, והאיש נשאר בחיים אחרי זה, כי הפסוקים הבאים מביאים את בלי אנטיביוטיקה כמובן, ובלי רנגן ובלי כירורגיה, פשוט קיצצו, כדי למה? ברגע שלבן אדם אין את כפות הידיים, אז הוא לא יכול לסעוד את עצמו, לא יכול לאכול, זה פשוט משפיל, ולמי שאין את ה... בעונות רגליו, הליכתו תהיה כעין ברווז, שוב להשפיל את המלך הזה שניסה להתנגד לבני ישראל, או מפיבושת שהיה בן נכה רגליים, עקב נפילה, אולי פגיעה בחוט שדרה, אבל הרעיון השיקומי נמצא, כמו שאתם רואים, מישהו לימד אותי פעם שבשופטים, בשירת דבורה, כתוב שהיא אומרת, עד שקמתי דבורה, פעמיים שקמתי, בפעמיים פתח, זה פעם ראשונה ואחרונה שזה מופיע בתנך, אולי שיקום של צבאו של ברק בן אבינועם, או באלגוריה ביחזקאל, למה שוברים את זרוע פרעה, כדי שהוא, שימו לב מה כתוב, לשים חיתול, לחבוש, כדי לתפוס בחרב. אבל על דרך השלילה מתואר פה איזה תהליך שיקומי של היד, כדי שיוכל לתפקד כלוחם. אם נלך למיתולוגיה היוונית, ישנו הפייסטוס, האל היחידי במיתולוגיה היוונית שהוא נחה, זרקו אותו מהאולימפוס, הוא התגלגל ושבר את הרגליים, והוא בעצם נחשב כהאל שנמצא באדמה של הטכנולוגיה, של הנפחים ואנשי האומנות, אבל במיוחד הוא עובד קשה והתוצאה היא הוולקנו. למה וולקנו? כי הרומאים שימצאו פחות או יותר את המיתולוגיה היוונית, העבירו את זה לשם וולקן, וולקן, וולקנו, וזה בעצם האל היחיד שעובד, ובעצם זה האידיאל שלנו בשיקום, שהנחים צריכים לחזור למעגל העבודה, ובאיליאדה הדבר הזה, בספר העתיק הזה, כתוב במפורש על האל הנכה העובד. הנה פסל ממאה השנייה של וולקן. אם נשאר רק שניות מועטות ביוון העתיקה, הרי נלך לטרגדיה של סופוקלס, הדמות של אדיפוס. אדיפוס לא רואה את המציאות, הוא שומע מהנביא העיוור, עד כמה הוא היה עיוור, אדיפוס, למרות שהוא היה פיקח בעצמו, הוא לא ראה את המציאות, ולכן כשהוא בשוק ושומע על מה שהוא עשה, הוא מעבר את עצמו, ואז הוא פעמיים לא עיוור, גם לא רואה פיזית וגם לא רואה את מה שקורה סביבו. וזה מופיע בטרגדיה של סופוקלס. אוסקר ויילד אמר ש literature always anticipates life, it does not copy it, but molds it to its purpose. אני נראה בהרצאה הזאת האם זה נכון או לא. עכשיו, אני התארחתי בזמנו וקראתי את כל 37 מחזות של שייקספיר, ובאמת כמות המחלות והנחים שמופיעים שם אדירה. יש לזה הרבה סיבות, שייקספיר היה מאוד מעורב בחברה שלו, אבל אחד מבנותיו הייתה נשואה לרופא, והם חיו ביחד בסטרטפורד, וכנראה שהרבה מהידע שלו מאותו חתן. בכל אופן, המלך ליר אומר שהיה בהחלט נחה, אולי משוגע, הוא באפס עול אל קבר הדדה. הוא באמת דמות של נחה, נפשית, ואז הוא אומר במקום אחר, מי יכירני פה, אז זהו ליר, אז זהו לכתו, אז זהו שיחו, היה עיניו, מוחו רופש וכו' וכו'. עכשיו, בהנרי הרביעי, פלסטאף, השמן, הזקן, גם כן דמות מעניינת, אומר, ולא זו בלבד, שמעתי כי הוד מלכותו הותקף שוב במחלת השיתוק הממזרית. בדרך כלל שכתוב דבר כזה באותה תקופה זה סיפיליס או מחלת האגבת.
אבל הוא אומר, השיתוק לפי עניות דעתי, הוא לא רופא פלסטף, אינו אלא מין לתרגיה. לתרגיה, למי שלא יודע, זה אחד המונחים של שינה עמוקה, פתולוגית. והוא אומר, אבל מה הסיבה לכך שהמלך הוא בלתרגיה? כי הוא כותב, אולי יש לו עצבים יתרה, שקידה מופרזת, הפרעות שבמוח. או במקום אחר פלסטף אומר, השיגדון, שיגדון בעברית זה המחלה גאוט, מחלת הפודגרה, וכתוב שהשיגדון מציק לזקנים, ואילו הבבואות עוקצת או עוקצות את הצעירים. אך מה אכפת לי אם יהיה צולע במקצת? אני אטען כי מום זה גרמו לי המלחמות, וקבלת הקצבה שלי תהיה צידוק להתקבל על הדעת. הוא כאילו מתחזה לנחה. טוב. אצל שייקספיר בעצם הדמות הכי נחה שאני יכולתי למצוא זה ריצ'רד השלישי, שבאמת בהיסטוריה ידוע שהוא היה, כמו שאתם רואים, הוא שוב דרך שייקספיר אומר, מחוץ ללא כלום, אחרה מאוד מבית, איש מכאובות מעל הטבע, ובטרם יצאתי לעולם, עקום פגום, עשוי לחצאין, מאוס לעין, מכוער כל כך, שלמראי נובחים עליי כלבים. שוב, הקשר הזה בין כיעור ובין סבל ובין נחות חוזר על עצמו באומנות ובספרות לאורך כל ההיסטוריה. ויליאם הוגרט, אחד הציירים הגדולים של המאה ה-18, מצייר את דייוויד גאריק, אחד השחקנים הידועים של אותה תקופה, בתפקיד שלו כריצ'רד השלישי, אבל בתקופה המודרנית ריצ'רד השלישי מוצג כאדם עם גיבנת והולך עם קביים, וזה ברור שהאיש סובל מנחות. פרויד, דרך אגב, השתמש, שתלמדו פסיכולוגיה וכולי, באלגוריה הזאת של ריצ'רד השלישי, כמודל. והוא עשה איזושהי אנלוגיה, שאני חושב שרובנו כיום לא נקבל, של בין נכות פיזית שנראית לעין, לבין, כמו שהוא קרא לזה, הדפורמציה או העיוות של האישיות. אנחנו בהחלט מתנגדים לזה, ואני חושב שעוד בתקופתו אלפרד אדלר, גם כן מאחד ממייסדי הפסיכולוגיה השיקומית, כבר התנגד לזה, וקרל יונג גם, אבל לא ניכנס לפסיכולוגיה. אבל ניכנס לספרות. מרי שלי כתבה את פרנקנשטיין, אני חושב שזה אחד המפלצות באמת הראשונות בספרות המודרנית. מרי שלי הייתה אישה, כמו שאתם רואים, נאה, עדינה מאוד, ונשואה למשורר פרסי שלי, שניהם באמת היו אחד הזוגות המפורסמים של המאה ה-18-19, ובעצם לורד ביירון, הם היו כולם קשורים אחד עם השני, דרש או ביקש ממנה לכתוב את הסיפור העלילה הזה על פרנקנשטיין המפלצת, והיא כותבת כך, תשימו לב, I mock the human form, my back shell sharp, הוא מתואר כבעל גיבנת, my thin wrist bone, limbs that do not twitch beyond the dead, illustrate terror, וכו' וכו'. בכל אופן, הוא מסתכל על הגוף שלו כעל monster body, כעל מפלצת ממש. ג'ון קיטס, אולי באמת מגדולי המשוררים של המאה ה-18, איש עדין מאוד, להרבה שלא יודעים, הוא למד רפואה, הוא למד, רצה להיות כירורג, אבל מחלת השחפת מנעה ממנו, ושימו לב, במאות הסונטות שהוא כתב בחייו הקצרים, הסבל, הסטרס, שימו לב, פה הוא כותב לביירון ידידו על unusual stress ו-suffering, to die, ו-sorrow, המון less delightful, באמת בצורה של understatement, אבל הסבל שלו היה נוראי, הוא נסע לאיטליה ושם מת, או בסונטה שהוא כתב לאחיו, שגם סבל משחפת, שימו לב, הוא אומר, brother, beloved, if health shall smile again, מה שלא קרה, upon this wasted form and fevered cheek, if ever returning vigor be this weak and languid limbs. בקיצור, האיש היה נכה קשה וחולה, אבל היה פורה מאוד בשנותיו הקצרות בפואמות שלו. לורד ביירון, שהזכרנו אותו כבר פעמיים, או ג'ורג' גורדון, גם כן היה אחד מגדולי המשוררים של אותה תקופה, נולד נחה. הוא נולד עם מום קשה מאוד ברגלו, הוא צלה, זה דבר אחד. דבר שני, הוא ירש מאמו התנהגות מניק דפרסיבית, במונחים הפסיכיאטרים של היום היה כמעט חולה רוח.
שתה הרבה, אכל הרבה, ובסוף החליט להתנדב לטובת היוונים במלחמתם נגד הטורקים במרד, אבל מת שהוא עייף, תשוש ושטוי. אבל יש לו פואמה ענקית, מכל המסה מצאתי פואמה אחת שנקראת The Deformed Transformed. האדם, שוב, אנחנו לא משתמשים היום, התנועות לזכויות החולה והנחה לא ייתנו היום לנחה לקרוא דיפורם ולא מים ולא לים ולא שום ולא אינווליד ולא שום מילה אחרת אלא דיסאבל, אבל אז אפשר היה, במיוחד שלא היה להם שום מעמד חברתי. שימו לב מה אותו, והשאלה אם זה משקף את החיים של ביירון עצמו. באחד המקומות, זה פואמה די ארוכה, האמא ברטה אומרת אאוט האג'בק, היא זורקת אותו מהבית, את הנחה הזה. אז הוא אומר, ארנולד, I was born so mother, כאילו היא לא יודעת. ואז היא אומרת לו, אתה נייטמר, יש לי שבעה ילדים, the soul abortion, כן, אם הייתה לך לעשות, כן, זה אדון ביירון כותב, אם אפשר היה לעשות הפלה, אז היה צריך לעשות הפלה עם ארנולד, אבל זה ממשיך שהוא סובל ובעצם מנודה על ידי האמא שלו לאורך הפואמה הזאת. במקום מסוים הוא עוצר ליד נחל בשביל לשטוף את עצמו וכולי, ואז הוא מסתכל על המראה שלו ומתפלץ ואומר, they are right, the nature mirror showed me. What she has made me, I will not look on it again. הוא בכלל לא רוצה להסתכל על עצמו ומזדעזע שהוא מסתכל, אומר, אפילו הפרות שבאות לשטות בנחל יסרבו, שיראו את הדמות שלי לשטות שם, זה פשוט נורא. וכולי וכולי, זה הולך לאורך כל הפואמה, הסבל והנידוי של הנכה, מה שהיה באותם מאות, אבל בסוף הוא אומר שאיפשהו הנכות הקשה, הדפורמציה שלו והיופי, איכשהו נפגשים ושיש קשר ביניהם. נתקדם. עכשיו, בפסקה הזאת האחרונה שהבאתי, הוא כותב, they woo with fearless deeds, the smiles of fortune, and oft like Timur the lame Tartar. מישהו שמע על Timur Leng? אז Timur Leng היה אחד המלכים המונגולים הגדולים, אולי הוא הרחיב את האימפריה המונגולית הכי הרבה, כולל ג'ינג'יס חאן, חצי עולם היה שלו, אבל הוא היה נכה, הוא בילדותו נפגע ברגלו, ולכן המשמעות במונגולית של Timur Leng זה בעל יד הברזל הצולע. וכתבו עליו הרבה, יש ספרים של, אתם רואים, של כריסטופר מרלוד, בין תקופתו של שייקספיר, במערב קראו לו Timur Leng או Timur Leng, כל מיני מילים שונות ודומות, שתי אופרות, אחד של הנדל ואחד של ביוולדי, או ספרים רבים, פואמות של אדגר אלן פו וכולי. הדמות הזאת הקסימה את המערב. אנחנו חוזרים לאנגליה של המאה ה-18, אלכסנדר פופ, גם כן אחד מגדולי המשוררים של המאה ה-18, היה חולה קשה בשחפת, מחלה שקטלה חלקים גדולים באוכלוסייה באותה תקופה, וגם בעצם עד היום. בגיל 12 הוא נדבק במחלה, והמחלה התיישבה לבמות שדרה, והוא היה גיבן קשה, בקושי הלך, מכוער, אני לא יודע, אבל סבל מאוד מחום, מקשיי נשימה, כאבי בטן וכו' וכו'. ושימו לב בשורה הזאת שהבאתי מאחד הפואמות שלו, הוא כותב, the muse but serve to ease some friend, not wife, to help me through this long disease, my life. פשוט איש שסבל כל חייו, אבל שוב, למרות הסבל, שבא לידי ביטוי כמובן בשירה, הוא יצר הרבה. ואחת מהחיות ברונטה, כתבה שרלוט ברונטה, כתבה את וילט, ושם בספר מופיעה דמות בשם מיס מרשמונט, רווקה, לא צעירה, שבעצם סובלת מנכות, ממחלת מפרקים רומטית קשה מאוד. שוב, אתם רואים, המילה קריפל מופיעה, זו מילה נכונה באנגלית, אבל היום פוליטיקלי קורקט, אסור להשתמש במילה הזאת. אימפוטנט, פוט אנד הנד, זאת אומרת, היא לא מתפקדת לא בידיים ולא ברגליים וכולי, יש תיאור מדהים. ההנחה שלי שבסופו של דבר כל אותם משוררים או סופרים כתבו או על עצמם או על אנשים שהם הכירו סביבם. עוד סופר מאוד ידוע של המאה
ה-19, אנטוני טרולופ, אחד מהספרים שלו, Barchester Towers, מתאר אנגליה, שוב, אנחנו יודעים מי היא, כנראה שאתה משוררת בראונינג, שהיא התחתנה, פה הוא קורא לה מדלן סטנהופ, וזה נרוני, התחתנה עם איטלקי בשם נרוני, ואז היא הופכת להיות סיניורה נרוני, ובספר הוא מתאר שבעצם היא הופכת להיות נכה בגללו, נפשית, והיא בעצם חוזרת לאנגליה מאיטליה, ומבלה את כל חייה, מה שנקרא invalid sofa, על ספה של נכה. אנחנו לא יודעים היום כמובן מה הכוונה, אבל היא מסתגרת ולא רוצה לראות אף אחד. ונעבור למספר כתובים ידועים בספרות הכללית. פשוט דוגמה מפיטר ברויגל, כתובים היו לכל אורך ההיסטוריה. אם נלך לגטה, גטה אחד מהמשוררים והדרמטולוגים, הדרמטורגים הגדולים של גרמניה, כתב דרמה מפורסמת ביותר שנקראת גטס פון ברליכינגן, על גיבור גרמני קדום יותר, ומי היה גוטפריד פון ברליכינגן? יכול להיות שהוא היה נידון לימוג בתהום הנשייה, אבל גטה הוציא אותו, ו... כתב עליו את הפואמה, אבל האיש היה איש אמיתי שחי, אתם רואים, במאה ה-15-16, איבד יד ב-1505, אבל כל הנושא הוא מדהים, וזאת אמת היסטורית, זה גץ מצד ימין, כאשר הפרוטזה שלו, התותבת ממתכת, הותאמה בצורה כזאת, במאה, באותה תקופה זה מדהים, שהוא יוכל לסגור את היד על חרב ולהילחם, רבותיי. לכן הוא הפך להיות גיבור, הוא לחם לטובת העיקרים והעניים, למרות שהוא היה אציל, הוא היה לצד המסכנים. נקפוץ הלאה, הרמן מלוויל, סופר אמריקאי, כמו שאתם רואים אותו פה, וכתב המון, אבל אחד הספרים המפורסמים שלו זה מובי דיק, או הלוויתן, שפרסם ב-1851, ויש להם דמות שהיא בעצם הדמות הרעה, הקפטן שמו אחאב. למה הוא בדק את זה? תקראו בתנ"ך במלאכים, א', פרק 16, מי היה אחאב ולמה, אבל פה זה שמו, והוא עם פרוטזה, עם רגל מלאכותית, עם תותבת שהיא עשויה משן או מעצם של לוויתן, ויש לו אובססיה אחת בחיים להרוג את מובי דיק, זה שכנראה נשך והוציא לו את הרגל, ועל זה כל הספר, האלגוריה הזה, שלא נתעמק בו יותר, למה זה צריך להיות לוויתן, למה צריך להיות איש קטוע, יש לזה הרבה סיפורים, זה ציורים שאוירו למהדורה המקורית, איך בסופו של ספר, המספר נשאר בחיים לספר לנו, הנער הצעיר, אבל הלוויתן כמובן הורג את כולם, מטביע את הספינות וכו'. דמות רעה קטועה אחרת, שוב, הקובץ, הקשר הזה בין קטוע ורע או רע לב, וכמובן קפטן הוק בספרו הכי מפורסם, שוב, כתב כמות אדירה של ספרים, סר ג'יימס ברי, היה סופר סקוטי, ופיטר פן כמובן הוא הדמות שמייצגת את הטוב, הטום, ואילו קפטן הוק את האיש הרע, וכמובן הוא קטוע, שזה קוקודיל, אני חושב, נשך לו את היד. היה יכול להיות באותה מידה דמות בספר פיטר פן שהוא לא קטוע יד, היה יכול להיות סתם אדם שהוא רע לב, אבל משום מה הוא צריך להיות גם קטוע. אנחנו באים לרוברט לואי סטיבנסון, סופר אנגלי אחר שגם היה חולה שחפת קשה ולכן נסע ברחבי העולם, והספר הכי ידוע שלו אולי זה באמת אי המטמון, טרשר איילנד, ושם מופיע וגם בהוסטייג' דמות של לונג ג'ון סילבר, שהוא קטוע רגל, כמו שאתם רואים בציורים השונים. דווקא פה הוא דמות חיובית. אנחנו יכולים לראות גמדים, דרך אגב, אתם רואים פה גמדים, זה וזה שנמצאת בלובר, וזה שמתארת קליניקה יוונית עתיקה, הרופאים עומדים, החולים יושבים, אבל העוזר רופא הוא גמד. לא יודע להגיד לכם למה. והגמדים עד היום ישנם כמובן, ולסקז צייר את האציל, דון סבסטיאן דמורה, שהוא היה גמד,
ציור נעשה ב-1643, תלוי בפרדו. באותה תקופה, ג'וזפה דה ריברה צייר את הבגר, את הקבצן, שהוא גם עם קלאב פוט וגם עם מומים בידיים, ובהחלט ילד נחה וגמד. אבל היו גם מדהים אמיתיים ששיחקו משחק פוליטי חשוב מאוד. למשל, ג'פרי הדסון היה גמד בחצר של המלכה הנרטה מריה, ומאחורי גבו כנראה קראו לו לורד מינימוס, כי הוא היה קטנצ'יק. ולמרות שהוא היה באמת איש קטן, הוא לא היה חלש בכלל, והוא עשה כל מיני מניפולציות בחצר המלוכה. בסופו של דבר הוא הסתבך באיזה דוקרה והרג בן אדם, למרות שהוא היה נחות ממנו, וניסה לברוח באונייה, נתפס על ידי ברברים מול צפון אפריקה, ו-25 שנה היה עבד עד ששוחרר. זה התמונה, זה הוא, לורד הדסון, או לורד מינימוס, ליד המלכה. הספר מקסים, לא גדול, יצא לא מזמן, ממליץ בכל פה. D.H. לורנס, אנחנו מכירים את הספרים, הרבה מהספרים נעשו סרטים, היה נשוי לאישה גרמניה שנראית פה, לבית ריכטהופן, משפחת אצולה גרמנית. בכל אופן, הוא כתב את ליידי צ'אטרלי, מאהבה של ליידי צ'אטרלי. עכשיו, ליידי צ'אטרלי לא נכה כמובן, ומאהבה הגנן בוודאי לא נכה, אבל כל הסיפור הוא בעצם מאחורי גבו של הנכה. בעלה, שהוא סר קליפורד צ'אטרלי, איש עשיר עם אחוזה גדולה, הוא משותק ממלחמת העולם הראשונה. שוב, דמויות של לורנס כנראה הכיר ומתאר איזושהי... לא נתנו, הוא פרסם את זה, אתם רואים, ב-28, לא נתנו לפרסם את הספר הזה באנגליה עד שנת 60. פרסמו את זה בצורה מחתרתית, בארצות אחרות, ארגומים, אבל הוא התעסק בנכויות, אתם רואים, יש ספר אחר שלו נקרא The Blind Man, אבל לידי צ'אטרלי כמובן זה אחד הספרים המפורסמים, ואתם תראו פה מהסדרה של ה-BBC את לידי צ'אטרלי די אדישה, ובעלה מרותק לכיסא, כיסא שהיה אז מקובל, יותר פוטל כזה, קורסה כזאת, שמישהו צריך להזיז את זה ביד. פייר למור כתב, סופר צרפתי, שכתב את מולה רוז', את הסיפור חייו של אנרי דה טולוז לוטרק, שהיה צייר ידוע וגמד, ואולי הוא פרסם אותו לא פחות מהספר הזה מאשר הציורים של לוטרק עצמו. התפרסמו הרבה ספרים על האיש האמיתי הזה, על טולוז לוטרק, גמד בן אצולה, הנה הספר בעברית שיצא לפני כמה שנים, וזו תמונה של טולוז לוטרק עצמו, שהיה ממש בגודל של ילד עם עצמות. השאלה אם הייתה לו מחלה שנקראת אוסטוגנזיס אימפרפקטה, שזה מחלה עם עצמות פריחות ושבירות, או שהוא נולד עם גמדות שנקראת אכונדרופלזיה. קשה לדעת, הוא גם מת צעיר. ספר נוסף שיצא לפני כמה שנים בעברית, תורגם מנדלס דוארף, או הגמד של מנדל, כתב אותו סיימון מאואר, וסיפור של רופא גמד, עקב מחלת האכונדרופלזיה שהזכרנו קודם, שבעצם כל הספר הוא על מנדל, כן, גרגורי מנדל, והוא מחפש את הגן האחראי ליצירת המום שממנו הוא סובל בעצמו. יצא ספר על ידי זוג כותבים ישראלי, אני לא בטוח שיש את זה בעברית בכלל, יהודה קורן ואילת נגב, שקרא, הם קראו לספר In Our Heart We Were Giant. זה על משפחת אוביץ שהגיעה לאושוויץ, כולם גמדים, היו שם 7 גמדים מתוך 10 בני משפחה, חלק שרדו, סיפור מדהים של חיים. אנחנו מגיעים לסופר צרפתי שקרא לעצמו בשם ספרותי בלס אנדרר, והספר שכמה דברים פה תורגמו לעברית, אבל היד הקטועה תורגמה ב-83, ספר קשה, למאן קופה, האיש הזה עצמו, אתם רואים אותו פה, קטוע יד ימין, היד שלו נקטע מלחמת העולם הראשונה. הוא כתב עוד ספרים, אתם רואים, עם שמות ז'טואה, הרגתי או היכזתי דם, ויש שם תיאור של חולה עם פגיעת מוח עם אפזיה, עם אי יכולת לדבר, וכו' וכו'. הרבה מהספרים שלו מכילים נחויות ומומים. בלס אנדרר עצמו, שמו האמיתי היה פרדריק לואיס אוסה, הוא שוויצי שעבר לצרפת, התאזרח, היה הרפתקן, עוד בתור ילד הסתובב בעולם, ברוסיה, והתחיל ללמוד רפואה, לא בטוח שסיים בברן, אבל מיד עבר לשירה, חזר לצרפת,
התקרב, היה ידיד אישי של כל חוגי הבוהמה של אותה תקופה, התנדב ללגיון הזרים ואיבד יד ימין. המשיך לפרסם בצורה, כמות אדירה של שירה וספרות. בן אחד נהרג מלחמת העולם השנייה, נדמה לי שילדים אחרים נשבו. בכל אופן, לפחות לפי ההלכה, הוא יהודי, כי אמו הייתה יהודיה פולניה לבית פוזננסקי. והוא כתב פעם לכתוב פירושו לבעור במהירות, אבל פירושו גם להיוולד מחדש מתוך האפר. הוא היה איש דסטרוקטיבי מאוד, אישן, שתה, גם מת יחסית צעיר. אנחנו באים לאדם אמיתי אחר, סר דאגלס באדר, היה גיבור בימי ילדותנו, כתבו עליו הרבה. זה האיש שפה באמצע. הוא היה מפקד סקוואדרון של הספיטפייר מלחמת העולם השנייה. למה אני מזכיר אותו? האיש איבד את שני רגליו לפני המלחמה, בתאונת טיסה, והתנדב להיות אלה הבודדים שהגנו על שמי בריטניה מלחמת העולם השנייה. כמות הספרים שכתבו עליו, על הגבורה שלו, היא רק הבאתי שלושה, אבל היא הרבה יותר. המדהים הוא שהוא הופל מעל גרמניה, הצליח לנחות עם הספיטפייר, הגרמנים רצו, ראו שהוא לא יוצא מהקוקפיט. למה? תראו, פה יש תמונה, כי היו לו שתי פרוטזות. להיכנס הוא יכול, אתם רואים, הוא זורק את עצמו לתוך הקוקפיט, אבל לצאת הוא לא יכול, מישהו צריך להוציא אותו מתוך הקוקפיט. ואז הגרמנים ראו, וראו שהוא קטוע שני רגליים, והתייחסו אליו, שמו אותו במחנה שבויים כמובן, אבל התייחסו אליו בכבוד אדירים. ברוסיה היה דמות דומה, הטייס הקטעה, היו ספר שכתב בוריס פוליבוי, לי יש בבית את הספר בהוצאה הישנה הזאת, מ-52, אבל היו עוד הוצאות, וזה האיש האמיתי, אלכסיי מרסייב, שהיה קומוניסט, פטריוט, ושב לטוס בדומה לבאדר למרות הקטיעה הקשה, ונחשב, אתם רואים את כל המדליות מלחמת העולם השנייה, הספר מדהים. ספר רוסי אחר על אותה מלחמת העולם השנייה, נכתב על ידי אוסטרובסקי, בשני כרכים, יצא ב-46, כיצד נתחשלה הפלדה. וכשמה כתוב כך, על יד לבוב פוגע בו כדור האויב, מפילו, אפיסת כוחות, חולשה כללית, מחושי ראש, לאט לאט הוא מסתבך ועובר ניתוחים במוסקווה, אבל הרגליים משתתקות, הידיים, הוא נסע עיוור, קצת מחלים, ובעצם משקם את עצמו. שוב סיפור מאוד הרואי על הרפואה הקומוניסטית הטובה ועל החינוך, והוא משכנע את כולם שהוא יכול לחזור למעגל החיים. כמובן שדמויות של קטועים ונחים מופיעות, הדמויות מופיעות בסרטים, אתם רואים את הצייד הצבאים, שיש שם את התיאור של קטוע שני הרגליים הזה, אבל נמשיך באנשים אמיתיים, לא שלא היו במלחמת וייטנאם כאלה. רמי דה גורמו היה מבקר, משורר, סופר, לא נקטע לו שום גפה, אבל הייתה לו מחלת זאבת או לופוס. יש כמה סוגים של לופוס, ולא משנה מה, התוצאה היא הרס של הפנים, והוא התחבא בבא וכתב על זה. יותר מאוחר היו לו מחלות נוירולוגיות נוספות, האם זה קשור ללופוס או לא, כנראה שכן. בכל אופן, ההתמודדות שלו הייתה לא מודרנית, הוא התחבא, אבל זה היה אופייני לאותה תקופה, ויצר כך במיטתו את השירה. מרסל פרוסט, היהודי, אולי מוכר יותר מדי גורמו, היה אולי מגדולי הסופרים המודרניים בצרפת. אביו היה פרופסור ידוע לרפואה, אחיו היה כירורג ידוע, אבל הוא עצמו היה חולה אסתמה קשה ביותר מגיל 9, ופיתח גם תחלואים נוספים, ובעצם בשנים האחרונות של חייו הוא ישב בחדר ולא זז ושם כתב, והנושא הזה של הרפואה, כמובן הפרופסורים של משפחתו הביאו את גדולי המומחים לחדרו לייעץ מה לעשות, אבל כמובן הרבה לא היה, וגם הוא לא חי שנים רבות. בכל אופן, שימו לב מה הוא כותב בשנות ה-20, ב-23, כמה זה מודרני היום. הערכת החיים היא אחת מניצחונות הרפואה, כאשר התוצאה מתבטאת באיכות חיים טובה. אך, לעתים קרובות, טיפולים יקרים במחלה כרונית פשוט מעריכים את תהליך המוות ומעלים שאלות קשות של גבולות. אתיקה, כן? נס גדול הוא שהרפואה משתווה לטבע
פה הוא כותב את זה באירוניה כמובן, כשהיא מכריחה את האדם להישאר במיטתו ולסבול. בקיצור, לא להאריך חיים סתם. למי שיהיה בקורס של אתיקה יכול להשתמש כמובן בפסקאות האלה. ויליאם פוקנר, אחד מהסופרים האמריקאים הידועים, קיבל נובל, המשורר, סופר, סיפורים קצרים, והוא מסתער באחד הספרים שלו שנקרא The Sound and the Furies, הגיבור הוא בנג'י או בנג'מין קומפסון, שהוא אדם בן 33 עם פיגור ועם הפרעות נפשיות קשות, וזה גיבור ספרו. די נדיר באותה תקופה לעשות דבר כזה. זה דוקטור, לא סופר, דוקטור קונסטנטין פון אקונומו, היה, הוא נולד ברומניה, אבל התאזרח באוסטריה, והיה בעצם אחד מגדולי הרופאים של תקופתו, והוא תיאר, נוירולוגים, את האנצפליטיס לטרגיקה. אתם יודעים שבתחילת המאה ה-20 הייתה מגפת שפעת קשה מאוד, שנקראת השפעת הספרדית, היא פילה מיליונים, מזה הפחד גם היום משפעות קטלניות, אבל היו כאלה שנשארו בחיים, היו כאלה שנשארו בארצות הברית, באירופה, ולמשל דוקטור אוליבר זקס, הסופר ידוע, כותב את הסרטים ידוע, נוירולוג יהודי בריטי שעבר לניו יורק, והוא כתב את התעוררות משרת הסרט עם דנירו ורובין וויליאמס. בכל אופן, הוא מצא את הנפגעים האלה מהשפעת הספרדית, שוכבים במוסדות שונים, והסרט כמובן בספר. הספר הוא גם לא טוב בעברית, אבל בהחלט מלמד אותנו על הנכויות השונות שהוא מתאר. בהחלט עולם השנה היו שלושה חברים שנפגשו עקב תגובת קרב, הלם קרב. הבושה היא שבארץ הנושא של הלם קרב, מה שנקרא PTSD, התעוררו לטפל בדברים ולהבחן את זה רק מלחמת יום כיפור ואחריה. בגרמניה ובאנגליה עשו את זה כבר מלחמת העולם הראשונה. ושלושה החברים האלה נפגשו בסקוטלנד, בבית חולים מיוחד לנפגעי קרב. מימין זה וילפרד אורן, באמצע היהודי ססון, ממוצא עיראקי, אבל כמובן משפחה ידועה מאוד באנגליה. הוא הספיק עוד להיות עם אלנבי בחיבוש ארץ ישראל, ורוברט גרייבס מצד שמאל. היחידי שהוחזר לשדה הקרב היה וילפרד אורן, שנהרג ממש שבוע לפני המלחמה. שני אחרים כמובן שרדו. אם אתם זוכרים, רוברט גרייבס, הספר שלו המפורסם זה אני קלודיוס, עם דרק ג'קובי בתור קלודיוס, אבל קלודיוס היה, אתם רואים שלושה מאמרים שלי שאני מצטט פה, היה נכה קשה ב-CP, בשיתוק מוחי, למרות זה התייחסו אליו קצת בזלזול, אבל הוא היה הקיסר שהרחיב את האימפריה הרומית הכי הרבה, ודרך אגב, בתור נכה בעצמו, הוא עשה כמה חוקים מאוד מאוד פרו-נכים, פרו-פצועים, פרו-גלדיאטורים, מי שלא יודע. אותו וילפרד אורן, הייתי בבית שלו בעיירה אוסווסטרי, שמאוד בגבול אנגליה ווילס, הוא הספיק, הוא השאיר את כל השירים שלו על המיטה וחזר לצרפת למלחמה. וססון וגרייבס מצאו את זה ופרסמו את זה אחרי מותו, והוא כתב, אתם רואים, The Old Lie, Dulce Decorum Est, בלטינית, Pro Patria Mori. הוא אומר, אני לא בעד, לא טוב למות בעד ארצנו. והוא כאילו ניבא את מותו. תדעו לכם שלפעמים תסמונות תוארו על ידי סופרים. במקרה זה, זה סופר ילדים ורופא פסיכיאטר בשם היינריך הופמן, שכתב מה שאנחנו מכירים את יהושע הפרוע, או שטרובל פטר בגרמנית, מרק טוויין תרגם את זה מגרמנית לאנגלית, ואולי זה התיאור הראשון, וזה היה ספר טיפולי לילדים מופרעים, מה שאנחנו קוראים, עם ADHD, כן, היום השם הפופולרי זה attention disorder or learning disability, זה יהושע הפרוע. נוירולוג ידוע במלחמת האזרחים האמריקאית, סילס וירו מיטשל, נוירולוג ידוע בפני עצמו, בין הראשונים שתיאר את פנטום פיין, את תסמונת הכאב רפאים של כתועים, הוא כתב שיר, פואמה, על The Case of George Bedlow, איש אמיתי שאיבד ארבע גפיים במלחמת האזרחים, ועוד אפילו בימינו יש מתופף שכתב בשם טד קירקפטריק שאפילו עשה על זה שיר מודרני. אבל נחזור לתקופה הקודמת, הרוזן ממונטה קריסטו נכתב על ידי אלכסנדר דיומה האב. אתם רואים לפי המראה שלו, דרך אגב, שיש לו גנים קושים במשפחה. בכל אופן, הוא תיאר בספר הזה מה שאנחנו קוראים locked in syndrome, או תסמונת
שהבן אדם משותק לחלוטין, אילם לחלוטין, הוא רואה, נושם, מבין, בהכרה מלאה, אבל עקב סטרוק, עקב שבץ מוחי, במקום מאוד מסוים, בגזע המוח, פה זה אדם בשם משיה נוארטיה, הוא מרותק לכיסא גלגלים, ומדברים איתו עם מילון, מצביעים על מילון, על מילה, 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 וכך הוא מתקשר. יש פה את התיאור מדויק של משיה נוארטיה דה וילפור, הוא ממש, אלכסנדר דומה נותן תיאור מודרני. אגב, אותה תסמונת תוארה על ידי אדם בשם ז'אן דומיניק בובי, שנפטר לא מזמן, היה עורך העיתון אל, ועקב, היה דמות ידועה בצרפת, וכתב אחרי שקרא לו אותו דבר את הספר הפעמון והפרפר. ז'ול ורן עצמו, ב-80 יום סביב העולם, מתאר את לורד אלברמר שהיה משותק, ויש לו יד ורגל במימון של המסע של פיליאס פוג סביב העולם, בין דיקנס. רק על דיקנס יכולתי לשבת פה בערך שבוע ולא להפסיק. דיקנס באמת כתב המון ספרים, אבל לאחרונה היו כמה סדרות מדהימות של ה-BBC בטלוויזיה. בין השאר אתם רואים פה למטה את הציור The Bleak House, בספר מצד שמאל, בית הכדרות, הבית הקודר, וזה ציורים מתוך הספר. שם מופיע דמות שנקראת מיסטר סמול וויד. כל השמות אצל דיקנס יש להם גם משמעות. מה זה וויד באנגלית? זה עשב, עשב שדורכים עליו, עשב נמוך. אז הוא לא מספיק שהוא נמוך, הוא סמול וויד, הוא עוד יותר נמוך. הוא פשוט אדם קשיש, מרותק לכיסא גלגלים, ג'ושוע סמול וויד, מלווה בריבית, בהחלט דמות רעה, נוקשה, דרמטית מאוד, ונכדתו ג'ודי עומדת מאחוריו. שימו לב, תחילת המאה ה-19, זה לא השיקור המודרני. מופיעים ארבע דמויות של משותקים ביצירות של דיקנס. אנחנו בקצרה רק, אני מאוד נכנסתי לזה. והג'ודי הזאת, הוא צועק לה, shake me ג'ודי, shake me up. מה, למה? למה היא צריכה כל פעם לבוא מאחוריו ולנער אותו, כדי שלא יהיו לו פשעים? דבר מדהים. עכשיו, דיקנס עצמו הסתובב בתי חולים. הוא לא היה רופא, הוא היה חולה, אבל לא היה רופא. היו המון חברים רופאים קרובים, אבל היה לו עניין במוסדות. אפילו בביקורים בארצות הברית, שהוא בא לקרוא את הספרים ולעשות פרומושן, הוא הלך לבקר מוסדות. וכאן יש ויכוח שלם שהוא מבקש, הוא שואל, מיסטר ג'ורג', אחת הדמויות היותר חיוביות בספר ובסדרה, למה אתה כל הזמן עושה ככה לרגליים? רב יור, אז הוא אומר לו, שוב, בידע של אותה תקופה, הוא אומר, small weed בשביל the circulation, הוא אומר לו. It partly helps my circulation, he replies. ואז הוא תוהה האם זה באמת... האיש כתב, דיקנס כתב, הוא התייעץ עם כל חבריו הרופאים על כל תיאור ותיאור שהוא מאוד... וכו'. יש תיאורים של הנכות, של הרגליים המשותקות וכו' וכו'. מאוד מעניין שאצל דוסטויבסקי, שהיה דרך אגב חולה אפילפסיה קשה מאוד, בספרו הקוביוסטוס, המהמר, The Gambler, יש גם כן דמות, אבל אישה בבולינקה, שהיא מרותקת לכיסא, מלווה בריבית, וזזה ורש וכללות, וממש זהה. דמות זהה, אבל ממין אחר. נשאר עם דיקנס, אחד הדברים שנשאר לנו היום ברפואה, בשפה, לפחות מונח אחד שהתקבל, זה תסמונת פיקוויק. שתגיעו לסטודנטים לרפואה שפה, לרפואת הריאות, הרי זה מתואר, זה בספר הזה מתואר דמות שמנה שברגע שהיא מתיישבת מתחת לעץ במקרה הזה או לא מתחת לעץ, תוך זמן קצר השמנים הגדולים האלה פשוט נרדמים כי הם לא מחמצנים טוב את מוחם והם פשוט מנמנמים תוך די דיבור. זה תסמונת פיקוויק. ישנו טייני טים בקריסמר קרול, ספר אחר שלו שמתוארת פה תואר פה נכה, או דניאל קירפ בספר אחר שנקרא The Old Curiosity Shop, שהוא גמד עם פנים, אתם רואים, מאיימות רעות, שוב, הנה הוא פה מאחורה, והוא שחור עיניים, גמד, גיבן, כהה אור, שוב, כל הדברים שהם כמובן בעיני החברה. דיקנס כתב את זה כי הוא לוחם חברתי, הוא להפך, הוא בעד הנכים, בעד המסכנים, בעד החולים. ישנם עוד דמויות אצל דיקנס, כמו מיס מאוצ'ר וכו' וכו' בדייוויד קופרפילד, שהיא
נכה קשה. הנה היא פה מתוארת, יושבת על פוטל בביתה וכולם וכולי, אני לא אכנס לכולם, אבל ישנם תיאורים מדהימים. כמו שמי שיודע או לא יודע, ישנם שיתוקים שעל רקע היסטרי, על רקע של מה שנקרא conversion reaction, מחלה פסיכיאטרית ידועה שהביטוי שלה הוא שיתוק. זה יכול להיות חצי גוף, רבע גוף, כל הגוף. זה יכול להתבטא בעיוורון היסטרי, בחרשות היסטרית. אבל פה הוא נותן לפחות שלושה מקרים בספרות של דיקנס, של אנשים שהם השיתוק הוא לא אמיתי. למה? אחד האנשים, ברגע שהבית מתמוטט, יוצאת, אתם תראו בהמשך, יוצאת מהבית וזאתי, מיסטר קלנמן, גם כן היה לא מזמן בטלוויזיה, ליטל דורית, דורית זה שם משפחה, וזה הסיפור של משפחת דיקנס, שהיו מאוד מדהים, שהיא יושבת כל החיים שלה על כיסא, אבל ברגע שהבית מתמוטט או נשרף, היא פשוט קמה מהכיסא ורצה החוצה, כי היא רוצה לחיות, אבל הנכות היא בהחלט פסיכיאטרית. ישנו עוד לורד פיניקס באחד הספרים האחרים וכו' וכו'. לא מזמן יצא ספר שוודי שנקרא הגמד של פרט לגרקוויסט, רומן היסטורי, שהגמד הוא אדם שבוחש ועושה מניפולציות איומות, ספר חביב, תורגם לא מזמן, אבל שוב הוא הרשע, הוא הרע, הגמד הוא... ואפילו אצלנו, מנדלי מחול הספרים, פישקה החיגר, יש שם רומן בין פישקה החיגר, הצולע, לבין נערה גיבנת, מספר הקבצנים או של מנדלי. ויקטור הוגו, כמובן, הספר שכולם יודעים לצטט ממנו, וסרטים רבים נעשו, הגיבן מנוטרדם. וזה צ'רלס סלוטון בתפקיד בלתי נשכח, בתור הגיבל מנוטרדם. הנס קריסטיאן אנדרסן, גם כן דמות מאוד מעניינת, כתב כאילו סיפורי ילדים, ויש פה סיפור מוזר ביותר שנקראת הנעליים האדומות, הוא כתב ב-1845, הילדה הזאת כאילו כוללה כל חייה, כל הזמן לרקוד עם הנעליים האדומות, סיפור מוזר, אני לא מבין כל כך את המוסר האשכל שם, אבל בסוף צריכים לקטוע את הרגליים שלה יחד עם הנעליים, היא הופכת להיות נכה קשה כמובן, סיפור מאוד מוזר, אבל שוב, הגיבורה היא נכה. גם בימינו יש כמובן נכים שכותבים על עצמם, ישנו ג'ון מייקל קלן שנפטר השנה, היה משותק בארבע גפיו, הוא היה מפורסם לפני התאונה, אבל הוא עצר ונדרס, ואחרי שהוא נעשה משותק באמצעים טכנולוגיים שונים, הוא כתב וצייר קריקטורות, הוא כתב ספר למשל The Lighter Side of Being Paralyzed for Life. נו, איזה צד קל יכול להיות כליל לאדם שהוא משותק בכל גופו? והיה לו הומור שחור ביותר, ותראו למשל קריקטורה אחת שהוא צייר, אחת הדמויות אומרת לשנייה, People like you are real inspiration to me. נו, באמת. או פה שני הרוכבים, שלושת הרוכבים האלה מגיעים לאמצע המדבר, רואה כיסא גלגלים, הוא אומר, don't worry, we won't get, he won't get far on foot. נו, טוב, זה ברור. זה באמת הומור שחור, או שהשולף כהן אומר לשולף קטוע ידיים פה, don't be a fool, בילי. וזה התפרסמה, הקרקטורות התפרסמו בעיתונות של פורטלנד. ישנו רוברט מרפי שכתב The Body Silent, ב-87, הוא היה פרופסור לאנתרופולוגיה, שבגלל גידול שדרתי השאיר אותו אחרי הניתוח משותק. הוא כתב משפט שקשה מאוד בספר הזה, שטטרפלגים או משותקים בארבע גפיים, בעצם לא יכולים להביע את עצמם, הם, אני לא מסכים לזה כמובן, וגם ארגוני הנכים לא יסכימו, שהם לא יכולים להביע כאב, פחד, צער, ובהחלט לא נכון. אבל הכאב שלו והאבל שלו על גופו הוא כמובן קשה מאוד. כריסטופר ריב מסופרמן הפך להיות כמובן נכה בארבע גפיו, לא רק זה, אלא גם מונשם, ונקרא פנטפלגיה בשפה היום, והוא כותב בספר שלו Still Me, שיצא ב-98, שאמרו לו שאתה יכול, ברגע שתתייצב, אתה תהיה, יתאימו אותך פסיכולוגית ותתאים את עצמך מבחינה פסיכולוגית לנכות, ותוכל, הוא אמר, זה לא הולך. חבר'ה, נכה זה נכה, ואני צריך להילחם כל הזמן. את האיש הזה אני פגשתי פה בארץ, ג'ון הקנברי, הוא כתב ספר בשם Moving Violations,
בחור צעיר, יליד 56, נשוי פלוס 5, היה מתמטיקאי, יום אחד נפגע בתאונת דרכים, למד מוזיקה והפך להיות סלבריטי בארצות הברית כשדרן, עיתונאי וכו'. הדמות הזאת, אני חושב, באמת מוכרה לכולם. רון קוביץ' היה חייל בווייטנאם, נפצע מקליה והפך להיות משותק, ושהוא חזר, הוא היה אחד מהמפגינים הגדולים נגד זה בצעירותו בשנות ה-60, זה יותר מאוחר, נגד מעורבות אמריקה בווייטנאם. ותראו מה הוא כתב בספר שנקרא Born July 4th. הוא נולד ב-4 ליולי, ביום העצמאות. I am the living death. The Memorial Day on wheels. I am your Yankee Doodle Dandy. Your John Wayne come home. Your 4th of July firecracker. Exploding in the grave. מילים קשות מאוד, אבל זה היה האיש. עשו סרט, תום קרוז, בתור Born on the 4th of July, סרט שיצא ב-89. סרט אחר, נעשה עוד קודם, השיבה הביתה, coming home, מישהו ראה את זה פה? סרט, אני חושב, חובה. ג'יין פונדה משחקת פה, מתנדבת בבית חולים לנכי מלחמת וייטנאם. ג'ון וויט משחק, אולי המשחק הראשון שלו, שפרסם אותו כמשותק, מושפל מאוד בבית החולים, ובעלה של ג'יין פונדה הוא קצין חי"ר בווייטנאם, חוזר עם תגובת קרב קשה מאוד, ובסרט הוא מתאבד. אבל האהבה ביניהם פורחת, וישנה שם סצנה של מינית סוערת מאוד, מאוד שיקומית, כן? בין המשותק לג'יין פונדה. מאוד מלמד הסצנה הזאת ונותנת תיאור, בוא נגיד, חיובי ואופטימי לגורל הנכים. אבל אם אזכיר את ג'יין פונדה, תרשו לי משהו אישי קטן, לסטות לרגע מה זה. זו תמונה שאני פה מימין, וזה מלחמת לבנון. באה ג'יין פונדה עם ורדים ונתנה לכל פצוע, ואז שכבו אצלי שני שבועים סורים, כמה לבנונים, כל מי שצהל הביא, וכמובן נכי צהל, והייתי צריך ללכת איתה יום שלם והיא חילקה. אני מבקש להתרכז לרגע במבט שהיא תוקעת בי. מרשים, אני כל יום מסתכל על זה בערב, ככה. אוקיי, קצת יותר מאוחר הגיעה גם אליזבת טיילור, גם כן, אני חושב שהיא מסתכלת עליי בעניין רב. למרות שהיא הרבה יותר מבוגרת ממני, מי שבינינו שם זה בעלה, בינתיים החליפה איזה 3-4, אבל... גם כן יפה שבא מפצוע לפצוע, אבל אני נפגש גם עם גברים, לא רק עם נשים. למשל, קירק דוגלס גם כן בא לבקר, דרך אגב הוא יהודי בשם איסור דנילוביץ, זה השם האמיתי שלו. נפגשתי בקמברידג' עם נכה ידוע שכותב הרבה, אבל לא על... גם כתב על נכותו, אבל אתם לא תראו את זה, לי הוא נתן את ביד, פייפרים אישיים. יצחק פרלמן, כמובן, נכה פוליו מאוד ותיק. ובאחת השליחויות שלי בסרי לנקה נפגשתי יחד עם עוד רופא ישראלי, עם סופר המדע בדיוני בשם סר ארתור סי קלארק, היו שניים גדולים, אסימוב, אייזק אסימוב וקלארק. אני לא קורא את הספרות הזאת, אבל ידעתי שהוא שם, והוא הסכים לקבל אותנו ולהיפגש איתנו. למה? כי הוא היה עם תסמונת פוסט-פוליו, הסיבוכים המאוחרים של פוליו. הוא היה בקבוצה במלחמת העולם השנייה שפיתחה את הרדאר, אבל התפרסם כסופר מדע בדיוני. כתב מאות ספרים, הוא מת רק לפני שנה, והתכתבתי איתו. לפני תקופת האינטרנט התכתבנו, ויש לי הרבה, ויום אחד שאלתי אותו באחד המכתבים, תגיד לי, אנחנו מדברים על נכויות, הוא היה פטרון גם בסרי לנקה של בתי החולים לשיקום וכו', יש לך אחד מהמאות ספרים שלך נכה? חשב. שוב, זה היה לפני תקופת המחשבים וזה. הוא אמר, יש. ואז הוא מתאר לי בספר שנקרא Islands in the Sky, שפורסם בשנת 52, שהקפטן דויל קטוע שני רגליים, ורק בחלל יש לו יתרון על הבריאים. למה? כי הוא מצליח בגוף הקטן, שיש לו גוף כאן, מפה עד פה, כן? אין לו רגליים. להיכנס לכל מיני מקומות במנועים של חללית, כך שהוא עושה דברים שאף אחד אחר לא יכול לעשות. אוקיי, זה הדבר, הקונוטציה היחידה. אי.ג'י. ווילס, הסופר הבדיוני, גם כן סבל מסוכרת קשה עם המון סיבוכים. אני לא בקיא בספרות שלו, השאלה אם זה השפיע על עבודתו או לא, זה
או קולין דקסטר בסדרה שאני מכור לה, אינספקטור מורס, הציגו את זה גם פה, גם כן סבל מסיבוכים קשים. בסדרה הספרים של מורס בהחלט מחלות ונחויות מופיעות הלוך ושוב. יצא ספר גם תורגם לעברית, ג'וני שב משדה הקרב, ספר קשה מאוד שכתב דלטון טרמבו, דרך אגב זה לא שמו, שמו אמיתי אחר. הספר פורסם ב-39, אנטי מלחמתי מאוד. הוא היה קומוניסט ונרדף על ידי מקארתי וסירב להעיד שם, אבל יותר מאוחר כתב את התסריט של אקסודוס וזכה באוסקרים ולא שינה דעותיו הפוליטיות. אבל הספר הזה, ג'וני גוט היז גן, או ג'וני שב משדה הקרב, הוא ספר מכונן על נכות. נכים שכותבים ומציירים יש רבים. רק מעט מאוד דוגמאות שעיינתי בהם. אחד, ספר של סיפורים סיפורים, ויש לי את זה, Broken Vessels, גם כן שם מאוד סימבולי. הוא היה יליד לוזיאנה, איש ענק כזה, חייל מרינס, סופר, ולאחר אונס אחותו נעשה איש דיכאוני ותרופות ואשפוזים, פרנואידלי, ויום אחד שהוא נסע הוא עזר, ראה מישהו תקוע, והיו נכים שהאוטו נתקע, ואוטו אחר דרס אותו, רגלו נקטעה, אבל עם סיבוכים רבים, נשאר בעצם מרותק לכיסא, והסיפורים שלו מאוד על נכויות וכאבים וכו'. עוד סרט שפרסם ספר, זה היה My Left Foot, של קריסטי בראון, שאנחנו רואים אותו פה למעלה, אירי עם שיתוק מוחי, אבל לבחור אינטליגנטי, כתב הרבה מאוד שירה, והאוטוביוגרפיה שלו, שדניאל די לואיס שיחק אותו, נקראת My Left Foot. פטריק סגל הוא יהודי צרפתי, משותק, נפלט למישהו כדור, אני חושב, הפך אותו משותק, והוא כותב הרבה ספרים, והוא סלבריטי בצרפת, והספרים שלו חלק דנים בנכות, חלק לא. סיפור מדהים של הרולד ראסל, היה גם כן ספר שתורגם לעברית, Victory in my hands, או ניצחתי את ידי, את ידי, את ידי. הוא מת לפני מספר שנים, והוא אימן צנחנים בארצות הברית, וממש באמצע המלחמה, ב-44, הוא פירק איזה מטען שקטע לו את שני הידיים, ועשו עליו סרט, The Best Years of Our Life, סרט מ-46, ושימו לב, בסרט הזה זה הוא הפך להיות סלבריטי באמריקה. הוא מופיע, היה מופיע בימים הראשונים של הטלוויזיה, הספרים, אבל בסרט הוא מנגן עם שתי הפרוטזות שלו על פסנתר. מדהים. אני לא ראיתי דבר כזה. האיש היה מוכשר מאוד, זריז מאוד, ולמד לעשות דברים עם שתי התותבות. או ספר שכתבה ג'ודי פיקו, היא חיה בינינו, הספר יצא ב-2009, על גמד, ווילו או קיף, עם שם אירי, היא עצמה יהודיה, שנולד עם אותה מחלה שהזכרנו קודם, אוסטוגנזיס אימפרפקטה, והבחור הזה הוא הגיבור של כמה דמות שהיא הכירה, ואיך הוא נלחם. אחד הסלבריטיז היום באנגליה, שמו בן אלטון, מופיע המון בטלוויזיה, אפשר לראות אותו גם פה, ב-BBC וכו', בסקאי, הוא קומדיאנט, הוא סופר, מחזאי, מה שאתם רוצים. והוא כתב ספר בשם גרידלוק. גרידלוק זה בעצם מונח מתחום התחבורה, אבל זה מין סאטירה על מרגרט תאצ'ר וזה, אבל שם מופיע הגיבור שהוא ממציא גם וכולי, שיש לו שיתוק מוחי קשה. שוב ספר אלגורי מאוד, והיה בסלר באנגליה. עוד ספר של אליזבת מון, שנקרא, היא נולדה בשנת 45, והיא מוזיקאית, זמרת, ועובדת גם כפרמדיקית. בכל אופן, היא קבעה ספר שהצליח מאוד, ונמצא ברשימת הבסלר של הניו יורק טיימס, שנקרא The Speed of Dark, ושם זה משהו, שוב, בדיוני, שיש, הגיבור הוא שוב נחה. וכולי, הרשימה היא ארוכה מאוד, לא עסקית, כתבה ספר, או כמה ספרים, על בעצם מה קורה בספרות של הקודמת של המאה ה-18, המאה ה-19 לדמויות המסמלות נכות, מחלות או אפילו מוות, מה המשמעות ואיזה מקום זה משחק, מה אנחנו יכולים ללמוד על זה
מבחינה היסטורית וחברתית. ספר מאוד מעניין של פטריש וורד שנקרא לוטרי, גם כן איזו הצצה קטנה מהעיניים של אדם עם לקויות קוגניטיביות, אינטלקטואליות קשות, עם IQ כאילו מפגר אבל לא מפגר. ספר שוב שהוא מאוד נותן מודרני, נותן פוש גדול לארגוני הנכים וזכויותיהם. ויליאם הורווד כתב ספר עם שם מאוד מוזר, סקאלה גריג. הוא סופר בן ימינו, אנגלי, עיתונאי, והוא בעצם מתאר פה את ביתו, שיש לה גם שיתוק מוחי, והספר גם כן הפך להיות בסלר, גם כן על חיי בית חולים, חיי הבית, כל המאבק של הנכים האלה, שבדרך כלל עם אינטליגנציה טובה בחיים המודרניים. The Loser, ספר שיצא ב-92 על ידי סופר שמת בשנה שעברה בשם דיוויד אדינגס, אמריקאי, שכתב שוב איזה סיפור פנטסטי על אדם שנפגע בתאונה, והמון אלגוריות פה, אבל שוב, הנכים פה משחקים תפקיד מאוד מרכזי. הספרת הזאת לא הבאתי תמונתה, כי קשה קצת להביט, זה אישה שהייתה לה מחלה ניוון שרים קשה ביותר, והיא הצטמקה למשהו קטנטן כזה, אבל מוחה עבד עד הסוף, היה מעט שנים, הריאט מקברי ג'ונסון, והיא כתבה ספר, היא הייתה פעילת זכויות נכים באמריקה, והספר יצא Accidents of Nature. איך, ואתם תתקלו בזה כמובן בחייכם הקליניים, איך היא למדה משפטים, ובאמת הייתה פעילה וידועה, נפטרה עם מספיקה נשימתית, והספר שלה הוא חובה בכל הקורסים של לימודי נכות בארצות הברית. ונגיע אלינו לארץ. רגל של בובה עם יעקב העליון, היה מאוד מפורסם בזמנו, הוא היה עיתונאי שאיבד את הרגל בהיותו בזחלם שעלה על הרמה בששת הימים. לא הבאתי, אני מכיר אותו, לא הבאתי את תמונתו, אתם יודעים למה? הוא קצת זקנתו באישה את תיאורתו. לא רוצה להיכנס לזה, מי שלא זוכר, לא זוכר. אבל יורם קניוק כתב את חימום אלי ירושלים, גם כן ספר שעשה רשם עלינו קשה מאוד, ספר על נכי מלחמת השחרור. זה יורם בצעירותו בניו יורק, וזה היום, על אדם שהוא לא רואה, קטוע כל עבריו, וגם כן קשה מאוד לקריאה, ועל ספר חשוב מאוד מבחינת הבנת נכויות וכולי. עמוס עוז, לצערי אני אפשפש אותו בשבוע הבא. הוא לא יהיה? יותר מאוחר, אוקיי. בספר לדעת אישה, למי שיקרא אותו, ואני קראתי, יש שם פסקה שחוזרת על עצמה שוב ושוב. אשר לבעל המום הלבן, שאותו אולי ראה שתי פעמים ברחוב באלזינקי, או שהאיש נולד ללא גפיים, או שאיבד בתאונה את זרועותיו עד לכתף את רגליו עד למפסע. הסיפור הוא על יואל מרגל שלנו, מסתובב בעולם, וכל הזמן החלום הזה על אדם קטוע חוזר על עצמו, האם הוא באמת רואה אותו או רק חולם עליו, אנחנו לא יודעים. החלטתי, זה מטריד אותי כאיש שיקום, למה החלום הזה עם האיש בלי הרגליים? ואני כתבתי לו, אתם רואים, והוא ענה לי ב-24.89, אני רק נותן לכם את הקטע האחרון, אני שאלתי לו למה? אסור לשאול סופרים למה, אבל החלטתי לאיש. מקסימום הוא לא עונה לי, אבל הוא ענה. אני כתבתי לחולדה, הייתי בטוח שעמוס עוז יושב בחולדה, אבל הוא ישיב לי מערד, הוא חי בערד, אני חושב עד היום, כן? קשה לי להסביר בכמה שורות מדוע מרבה יואל בספר להיזכר בבעל מום, בלי גפיים. קשה לי לבאר, דווקא משום שהדבר הזה אינו צדדי, כי אם מרכזי מאוד בספר. אולי תחשוב על יואל כעל אדם הסובל יסורי אשמה, אף כי אינו מבין בדיוק מה חטאו. אפשר לומר שיואל ביחסים קשים ורעים עם גפיו שלו. בין הגפיו לשלו יש, זה במקור ככה, ככה כתב עמוס עוז. גם כאילו לולא היו לו גפיים, לא היה מסוגל לעשות רע וגם לא להצלב. יותר מכך, לא אנסה להגיד שלא אסבך לך את הספר. אמר, סתם ולא פירש, ואני עד היום בעצם יודע ולא יודע. אבל שוב, הדמויות של נכים, אני יכולתי כאן לדבר שבועות, אני רק מביא קטעים קטנים. בספר לא שם זין, סליחה על השפה הלא אקדמית של דן בן אמות, הספר עובד לסרט, והיה לי הכבוד להשתתף בסרט בתור הרופא.
את עצמי שיחקתי בעצם. עכשיו, הדמות שדן בן אמוץ כתב עליה, המשותק שמופיע שם, אני מכיר אותה גם, דמות אמיתית, הוא כתב את זה על ההתשה, על שנה 69-70. הסרט העביר את זה ללבנון, והפך עם קונוטציה פוליטית. בכוון, הספר היה בסלר, והסרט, אני חושב, גם מכונן, לא בגללי, כמובן, למרות שאמרתי את המשפט שם אחד או שניים, נכון? שני משפטים? זה פה יש לי מקלת מעודדות. הוא אף פעם, שימו לב בספר מופיע ככה, הוא אף פעם לא דיבר איתי על אפשרות של פציעה, אבל אני בטוחה שהוא חשב על זה, זה אומרת נירה, החברה שלו. גם אני ראיתי אותו פצוע יום-יום כשקראתי עיתון, כששמעתי חדשות, ראיתי אותו בלי רגל, בלי יד, בכיסא גלגלים, אבל זאת תמיד הייתה מחשבה סתמית, רחוקה, ופתאום כשזה קרה, זה היה כאילו שבפעם הראשונה חשבתי על אפשרות כזאת. כשוורה הודיע לי, נסעתי ישר לבית החולים ונשארתי ליד המיטה שלו כל היום וכל הלילה. המבט הראשון שלו היה מבט מצטדק, כמו ילד שעשה משהו לא טוב, ומבקש לומר שזה לא אשמתו, הפציעה, השיתוק. השפתיים שלו היו יבשות מאוד, ואני הרטבתי אותם בצמר גפן ומים. פעם אחת הנחתי את השפתיים שלי על שלו, הוא עצם את העיניים. בסרט ובספר, הסרט קצת יותר מקצין, אבל הוא שונא את עצמו, שונא את העולם, השיקום עובר קשה מאוד. ולאחרונה, ממש לפני מספר חודשים, יורם אשת על קלעי הוציא ספר שנקרא אדם הולך הביתה. וזה הסוף של הספר, הוא כותב, יורם, מישהו קרא את זה? פעם, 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 אף אחד? אתם חייבים לקרוא את זה. אני לפני שבועיים נפגשתי עם יורם, אתם אספר לכם. וזה אולי הסיפור הקשה מכולם, סיפור השיבה הביתה, למקום שלולי היה קיים בשבילי, אינני בטוח שהייתי בכלל נותר לכתוב את הסיפור הזה. זה יורם אשת, נפצע ב-18 לאוקטובר 73, מעבר לתעלה, במלחמת יום כיפור, הוא היה צנחן, קיבוצניק, ופגז ריסק לו והוציא לו חצי מוח, עבר תהליך שיקומי, לא אצלי, היה בהדסה, והיום הוא פרופסור לפה, והאוניברסיטה הפתוחה, לא רחוק, פשוט מדהים, מבחינה נוירולוגית, מבחינה שיקומית, הוא רואיין בעיתונות, בטלוויזיה לאחרונה, כתבתי ביקורת על הספר, ההוצאה שלחה לי, ורק אחרי שהתפרסם בארץ, ואחרי שקראתי את הספר, נפגשתי איתו, ובאמת אדם מדהים. יש לו, נשארנו לחוד כמובן, אבל האיש השתקם בכוחות, כמובן בעזרת אנשים ואנשי מקצוע, אבל השנים בבית, אות-אות, מילה-מילה, תואר ראשון, תואר שני, פרופסורה, פשוט מדהים. הוא התחיל עם ארכיאולוגיה, עבר לגיאולוגיה, וזה הפרופסורה, אבל היום הוא מלמד חינוך טכנולוגי באוניברסיטה הפתוחה. באמת גדול מהחיים. ואנחנו באים לספר שקראתי בתענוג רב, באמת, לא בגלל שהיא יושבת פה. אני לא הכרתי את, היא הייתה סטודנטית שלי פעם, אבל לפני שנתיים שלוש, זכרתי אותה כי קשה לא לזכור אותה, אבל לא ידעתי מה קורה איתה, ועד נוצר איזה קשר לפני לא הרבה זמן, והתחלתי לקרוא את הספרים. ובספר הזה מדובר באמת בחליפת מכתבים, הספר בנוי בצורת חליפת מכתבים בין שני אנשים. אחד סטודנט נחה, איטלקי, שיתוק ילדים, ובין כומר קתולי, ושניהם מאותו כפר קטן בסיציליה. והם מדברים במהלך הספר, במהלך על הרבה נושאים, על, על, על אהבה גשמית לעומת אהבה רוחנית, על אמונה באלוהים לעומת אתאיזם ואי אמונה, על הפילוסופיה של שפינוזה, היהודי החילוני הראשון אולי, שלפי האלוהים מצוי בכל פרט ופרט בטבע, על יהדות לעומת נצרות וכו' וכו', הפיוס, איך הוא כילד נחה גדל בחברה אכזרית מאוד של ילדים בריאים, וכל זה קורה בכפר קטן למרגלות האתנה, הר הגעש אתנה. וזה איש אמיתי. לימור כתבה פה על איש אמיתי, רופא ברומא. והצטט, הרשה לעצמי לצטט ציטוט קצר מהספר. איך הוא מתאר את עצמו הגיבור? בבואת גופי העירום במראה מעוררת בתחושה מעורבת.
את אותה התחושה המוכרת מלווה תמיד התחושה המפתיעה אותי בכל פעם מחדש, כאילו אני מביט בגופו של זר, אהוב ושנו. מבטי נתקל בראשי, גדול כמעט, אטור טלטלים שחורים, מתחבר בגסות לצוואר קצר המתלכד עם העורף, המעובה השנו עליי, עיניי השחורות גדולות ומשתוקקות כעיניו של כלב קטן ועזוב, שפתיי בשרניות מדי, וכאילו להכעיש נועדו לנשק נשים שלעולם לא ירצו בקרבתי. גופי מוזר ביותר בעיניי, מבנה גופי צנום, אך כתפיי רחבות ומוצקות, ככתפיו של אתלט, והזרועות השריריות במידה מוגזמת נראות כשייכות למישהו אחר. אורי שחום מהשמש שקפחה עליו שעות רבות בילדותי, ושעזרתי להביא במלאכתו, כשעזרתי להביא במלאכתו על סירות הדייג בחופי טאורמינה. בטני שטוחה ואגן צנום ומדולדל, עברי תלוי בין ירחי דומה לעבריהם של פסלי הגברים היווניים החצובים בשייס בפונטנה פרטוריה. בשעה שאני מרוגש ומתנוצש ביניהם כתורן הקורא את הגר על העולם. אך בולטת במיוחד היא אותה רגל אומללה, מנוונת, דקה, קצרה מרעותה, שכאילו נוצרה כדי להמלל אותי לעולמים. מי שנתקל במבטי, אני מתאבה לכרות אותה, להעלים אותה, לזרוק אותה לדגים בלב ים. אני שונא אותה כל כך, לפעמים יסלח לי אלוהים, אני שונא גם אותו על שברא אותי כך, כזה. כל חיי משחר ילדותי, אני נאלץ לגרור את הנכות המאמללת ותוהה מה גרם לו אלוהים להחליט שדווקא אני, ג'וזפה, יליד כפר קטן בסיציליה, החלה בגיל 5 בשיתוק ילדים. תודה רבה לכולם. אני אדליק את האורות שם. יש לנו זמן לשאלות, ואני מזכירה לאלה שרוצים ללכת, שהם צריכים עוד לחתום בסוף השיעור, על התפסים האלה פה, שיחלקו לכם, או שתבואו הן לחתום בסוף השיעור. אבי, תרשה לי לשאול אותך, א', אתם מוזמנים לשאול, ואני מתחילה בשאלה אולי קצת אישית שמעניינת אותי. עזוב, נו. בסדר. מה שמעניין אותי, אתה היית נכה צהל בשבי המצרי, אני רואה שאתה מדחיק את זה, או אתה רוצה להדחיק את זה. אותי מעניין אם התקופה הזו, ויותך נכה, השפיע על מהלך חייך, על התפקוד הרפואי שלך, על הטיפול בפצועי צהל, שהרבה מאוד חייבים להם את חייהם, על הכתיבה שלך, על זה שנפגעת, ואבי אורי, אתה מוכן להגיד, אני יכולה להגיד שאתה נפגעת בשמיעה, והפכת להיות מתופף בחברת, בלהקת ג'אז, שאתה ייסדת? זה פשוט מדהים. אתה מוכן לענות על זה? תוך שעתיים התשובה תהיה מוכנה במהלך השעתיים הקרובות. אני לא הייתי בדיוק נכה, הייתי פצוע להיות פצוע ושבוי זה תענוג קטן. קשה לענות היום, אני מניח שכן. מי שהחליט שאני אלך לרפואה שיקומית, זה לא אני. זה דני מיכאלי, שהיה קצין רפואה ראשי, והוא... הייתי עתודאי, עתודאי יחידי מתוך 250 שבועים במצרים, ולא ידעו כל כך איך לאכול אותי. אז בגלגולים רבים, ולא עלה אתכם בפרטים, הציבו אותי בעצם, הכריחו אותי במחלקת השיקום בתל השומר. כך הגעתי לזה, לא חשבתי על זה, רציתי להיות מרדים בכלל. היו לי מורים טובים בהרדמה, אבל ככה מתגלגלים הדברים, וראיתי כי טוב, היה לי מורה. שני מורים היו לי בתחילת דרכי, בצריף הזה בתל השומר. אחד זה מנהל המחלקה, פרופסור רפי רוזין, זיכרונו לברכה, שאף פעם לא ניסה לשכנע אותי, ואני אומר לכם כרופאים לעתיד, לא היו רופאי שיקום, עד היום יש מחסור גדול, אבל צריך לעבור. ושמח על כל ישראלי שמגיע, אבל היה לי קשה מאוד לקבל את זה, כי כל המחלקה הייתה מלאה נכי צהל מהמלחמה, כולם משותקים, קטועים מהמלחמה. ובעצם זה הגורם השני ששיקם אותי לשאלתך לימור, הנכים עצמם. הרקע שלי יכול להיות, זאת אומרת באופן עקיף זה מה שהביא אותי לשם, אבל הם
יואל שרון, שאתם רואים את הסדרה שלו עכשיו בימי חמישי, היום בערב, מישהו רואה את זה? אין לכם זמן לראות טלוויזיה. היה אחד הנכים, הוא עשה את הסרט הלב קרב. בכל אופן, הם אנשים מאוד מיוחדים, והמחזור, תארו לכם שמחלקה, זה לא קורה כל יום, כל המחלקה בעצם כולם מאותה מלחמה, זה היה מלחמת השחרור, שום מלחמה אחרת. כמות כזאת גדולה של נכים ופצועים לא הייתה בין מלחמת השחרור, ובעצם עד היום אני מקווה שלא תהיה גם. והאווירה המיוחדת שם, גם הצוות, גם החולים, מין קיבוץ כזה, מין איכשהו לקח איזה שנה, שנתיים לבלוע ולאכול חצץ, אבל יש פה לפחות מישהי אחת, אחות שהכירה אותי, שם יושבת כסטג'ר. אני לא זוכר, אולי היא זוכרת אותי, איך אני תפקדתי, אבל כנראה שהרפואה הזאת מתאימה לי. יש עוד שאלות, אני אשמח. יש מיקרופונים? בבקשה, אני לא בטוח שאני אשמע. אני מהחוג לפסיכולוגיה. רציתי לשאול באמת, דיברת על הרבה דוגמאות לספרות שיש על נכים ואנשים עם חולי מסוים. רציתי לדעת מה הדעה שלך על הסיבה שהספרים האלה כל כך מצליחים. יש היום גם סדרות רפואיות שמאוד מצליחות. אם באמת הסיבה זה סוג של חרדה מזה, או חמלה מסוימת, או נקודת מבט שונה? שאלה טובה. היום, את מדברת על היום. אם הולכים אחורה בהיסטוריה, זה לא היה ככה. את הספרים של דיקנס לא, בתקופתו הוא היה מאוד מצליח, אבל השכבה השלטת באנגליה, האצולה, האינטליגנציה וכולי, לא ראו בעין יפה מדי, אני לא מומחה לספרות כמובן, אבל עד כמה שאני יודע, את תשומת הלב שדיקנס נתן ואחרים לנכים וחולים ולמסכנים, יש שם ב-Little Dorrit, זה בעצם הסיפור של משפחת דיקנס, שמים אותם ב... בגלל שהיו חייבים כסף. אביו של דיקנס היה בעל חוב קשה, כבד, ושמו את כל המשפחה במין כלא חצי פתוח. אני חושב שזה מחאה, הוא צעק. היום את צודקת, מה שאת אמרת נכון להיום, כי תשומת הלב לנכים בארץ עוד עדיין צריכות להיות שביתות והפגנות, עד לפני שבוע, כל הזמן, כדי להשיג משהו, כל דבר, גם ניצולי שואה, צריכים כל הזמן... למה החלקים לבריאות? למה החלקים החלשים בחברה צריכים כל הזמן להיאבק, והם החלשים? הסדרות מעניינות, כי אני חושב שזה מעניין את הציבור. וגם סדרות משפטיות אני חושב מעניינות, לא רק רפואיות. או ריגול, או מלחמה, או מתח, בלשים, סדרות משטרה. אבל בנושא הרפואי יש... כי האדם הרגיל לא נתקל בזה ביום-יום, זה ברור. וזה מרתק לראות מה קורה בנבחי נפשו של נכה וחולה, במיוחד בספרים או בסדרות טלוויזיה. לי זה מובן מאליו, כמובן, כי אני חי את זה. אבל הפרופורציות שלי בחיים הן שונות. כשאני הולך ברחוב ורואה איזה מישהו הולך... בצורה מוזרה, אני מנסה לנחש מה יש לו, כן? למה הצליעה או מה הסיבות. כל אחד יש את הסטייה שלו. כן. אני רוצה לשתף אתכם. הבן שלי נפגע בצבא, והוא בעצם איזשהו נכה צהל. עכשיו, מה שאנחנו רואים משם, אנחנו לא רואים מכאן. מה שאנחנו רואים כאימא, לבן כזה, או המאבק לשלטונות צהל בעצם, להכרה או להטבה, הוא לגמרי שונה מההירואיקה שאנחנו מדברים עליה כנכי צהל וכלוחם והמדינה שדואגת לנכים. יש באמת איזה דיסקרפנס, יש פער אדיר ממה שאתה רואה כנכה, או כשאתה נתקל בבירוקרטיה, שאני
כאם לבן, זה פשוט אחר לגמרי. אתה יוכל קצת להרחיב על זה? בבקשה. זה שעות, זה לא דקות, זה קשה ככה. הם יגיעו לשיקום, ילמדו ו... מה זה? אני מדעי הרפואה, מדעי החיים. רציתי לומר שאנחנו מדינה שמאוד מתיימרת להיות מדינה סוציאלית. מאוד מתיימרת. כשבפועל, כמו שהיא אמרה, אנשים שהם באמת במצב של נחות או מצב של קושי עם כל סיבה כזאת או אחרת, צריכים להיאבק. וזה החל מנכויות פיזיות שנכי צה"ל צריכים להילחם על דברים שמגיעים להם, בדרך ניצולי שואה שנלחמים, רק דוגמאות הכי בסיסיות והכי כואבות. ומה אתה חושב על זה? למה המדינה שלנו כל כך לא דואג לחלשים שלה ואוהבת לומר שכן? זה כבר פוליטיקה, אבל זה ארץ, אני נולדתי שהמדינה נולדה. אתה קצת לפניי, נכון? קצת. ויש מפח, יש מפח נפש. אני רואה את זה כשהמדינה איבדה את החמלה. איפה את? מישהי שאלה? שם. את שתית את כל הבקבוק הזה בהרצאה שלי? איבדה את החמלה. זאת המילה. המילה סוציאליזם, אני חושב שהמדינה לא החליטה מה היא רוצה. היא כל הזמן מתחבטת בין ימין שמאל, דת חילוניות, בין קפיטליזם סוציאליזם, בין הומניות ללא הומניות. מה שאני אומר, איבדת החמלה, זה מה שאת אמרת בעצם. זה לא רק לנכים ולא רק לניצולי שואה, זה על עובדים זרים ופלסטינאים, ועד שלא יהיה באמת איזושהי הסתכלות שוויונית אמיתית. למה צריכים להיות כל כך הרבה ארגוני נכים? אתם לא מתארים לכם, יש עשרות פה, אולי יותר מעשרות. כל אחד נלחם, כל אחד רץ בחג אחר לאסוף כספים, כל אחד רץ לכנסת בלובי. יש ניסיון לאחד את זה, אבל זה לא הולך. נכי צה"ל בכלל אליטיסטים, אנחנו בכלל, הם המיעוט. אני לא יודע אם אתם יודעים, אבל באוכלוסייה, בכל אוכלוסייה על פני כדור הארץ, יש קרוב ל-20% נכים לפי הגדרת ארגון הבריאות העולמי, ה-WHO בז'נבה. אתם יודעים מה זה 20% מאוכלוסייה? זה מספרים אדירים. ולמרות זה, התשומת לב היא להעשיר את העשירים, זה מה שהאוצר רוצה, ולענות את העניים. כי כלכלית זה נכון. אם אתה מחזק את החזקים, המדינה תהיה יותר חזקה, אבל ההומניות הלכה. לכן כל המאבקים האלה, לכן מתוך, נניח שיש רק 10%, 10% מ-7 מיליון זה 700 אלף נכים, כן? נניח 10%. מתוך ה-700 אלף נכי צה"ל זה בערך 7%. הם המיעוט, אבל יש להם יותר מכל ה-100. מבחינת כסף, זכויות, כי הלובי שלהם חזק, זה הכל. זה לא נכון בכל מקום בעולם. באנגליה לנכי המלחמה יש פחות מאשר לפעמים נכי תאונות דרכים. ולא חשובה השוואות כאלה. אבל את צודקת, כל הזמן זה הרגשה שהחמלה הלכה לאיבוד, והיינו נראים, מרגישים יותר טוב אם הייתה התייחסות הומנית יותר, שאולי הייתה פעם, לחלשים, לשונים. זה פשוט בושה מה שקורה. שמי פרופסור אריק שחלר, אני מנתח לב. והייתי רוצה לשאול אותך, קודם כל, שמעתם הרצאה מדהימה. רק אם תעקבו אחרי הרפרנסס, אחרי הספרות שאתם צריכים לקרוא בזמנכם הפנוי, אתם תהיו רופאים נהדרים אם תקראו את הכל. רציתי לשאול אותך דבר אחד, אתה הרבה זמן בשיקום. אם יש לך איזשהו סיפור פה לסטודנטים לספר, שבו ראית איזו הגשמה של התפקיד שאתה ממלא, זה סיפור אמיתי,
לספר איך אתה מקבל את החולה הראשון הזה ליום הראשון לטיפול בשיקום, על המיקרוסביבה שלו, מה החשיבות, היחס, הרבה יותר קל לטפל בחולים שנראים בריאים מאשר כאלה, מה הם הדברים? אותו דבר אני יכול לשאול אותך בכירורגיה, נכון. יש עשרות, מאות ואלפים, אני 30, מאז יום כיפור, 37 שנים בשיקום. הסיפור הראשון ייגמר בתשע בערב, זה בסדר? אוקיי, שני סיפורים. סיפור אחד, שמתי אותו בתור סיפור בארץ לא מזמן, ומי שלא קורא הארץ, אני... מי שראה את זה, אני מצטער, אז אני אספר את זה. הסיפור היה לפני, בבית חולים רעות, אני שם רק 11 שנה האחרונות, לפני זה הייתי 25 שנה בתל השומר. מגיעה באגף שלי שכמי החולים, אז אני כמובן לא יכול להכיר את כולם וכל אחד מה שקורה, התחלופה מהירה, אבל יום אחד הרופאים שלי מבקשים שאני אראה מישהי. היה לפני 3-4 שנים. שנותחה בעמוד השדרה וצעירה, 30 ומשהו, ביקשה עקב כאבי גב לעבור ניתוח ונותרה, הוציאו לדיסק, אבל נותרה עם שיתוק מסוים, צליעה, הפרעות בסוגרים, שתן, יציאות, אבל הייתה על הרגליים ואתם יודעים שהמילה שיקום, מאיזה שורש זה בא? עם החולצה אדומה, מאיזה שורש בא מלה שיקום? אתה לא יודע עברית, אני לא שואל רפואה, אני שואל עברית. מיקום. מישהו אמר שקם פעם, אבל לא. קום. אין, איפה זה מופיע בתנ"ך? חוץ משקמתי בשירת דבורה שהבאתי. אין. קום, קום, יש, אבל שין היא חדשה בעברית, שכפול, שכתוב, שיקום. להקים מחדש. אז הבחורה הזאת... קמה מחדש, מהמיטה לכיסא גלגלים, מכיסא גלגלים להליכון, מהליכון לקביים והלכה, אבל עם קטטרים וסיפורים וסוגרים, והפעילות מינית היא כבר לא אותו דבר וכו' וכו' וכו'. ומשהו רצו להתייעץ איתי הרופאים שלי במחלקה בנוכחות הבחורה הזאת. ואני מכניס אותה, הם מכניסות אותה לחדר שלי ו... ואני בודק אותה ומתייעצים מה לעשות, איזה סוג הליכה, איזה סוג מכשירים, איזה סוג נליים, איזה סוג שיקום וכו' וכו'. למה בחרו דווקא עליה להתייעץ? אולי בגלל גילה צעיר, יש לה דברים פתירים, דברים שאנחנו יכולים לעזור, יש דברים שאנחנו לא יכולים לעזור. ותוך זה שאני בודק ומדבר ויועץ, אני כאן מדפדף בגיליון, ואני רואה, אתם יודעים, כל חולה יש מדבקה עם ה... מספר השפוז, תעודת זהות, כתובת, מצב משפחתי, רווק נשוי, והשם. בשנת לידה, ואני רואה לפי השם, זה עשה לי בום. וגם כתוב שם האב. למה אני לא יודע, אבל כי בארץ יש הרבה מוישה כהן. אבל מוישה כהן בין מי, אז זה השוני בין אחד... יש גם שם האב מופיע במדבקה הזאת, ואני רואה שהשם הפרטי של האב ושם המשפחה לא יכול להיות שזה מישהו אחר, והוא היה פציינט שלי לפני 30 וכמה שנים. אני לא אגיד שהכברתי, אני לא כך מחביר במהירות, אבל לפתע אני שואל אותה, אבא שלך היה, את הכרת את אבא שלך? הרופאים שלי חושב שהשתגעתי לחלוטין. כי לא סיפרתי את כל מה שאני מספר לכם, וככה ישר, תוך זה בדיקן. אז היא ככה מסתכלת עליי ואומרת, לא. אז אני אומר לה, לא הייתה ברירה כבר, אני אמרתי לה, אבל אני הכרתי. אז היא התיישבה, והיא אומרת, איך הכרת אותו? אז אמרתי, הוא שפז אצלי אחרי ניסיון להתאבדות, בשנת 70 ומשהו. והוא לא נהרג בניסיון הזה, אלא נותר נכה קשה, משותק, קפץ מקומה, היה בחופשה מבית חולים פסיכיאטרי, אז התרופות זה לא התרופות של היום, בכל זאת עברו כמעט 40 שנה, ושני רגליו נקטעו בזיהומים, ומשותק,
הוא בא ממצב קטטוני, אני לא יודע אם היום יש קטטוני בפסיכיאטר בכלל. התרופות, שוב, היום הן הרבה יותר יעילות והרבה יותר טובות, ובכל אופן הוא התעורר מהקטטוניה הזאת, ושיקמנו אותו על כיסא גלגלים, והוא חזר, והוא נעשה פעיל זכויות החולים, חולי הנפש וכו' וכו', אבל את אשתו וביתו הוא כבר כמעט לא ראה. לימים הוא נפטר, ולא ידעתי כמובן, ופתאום מגיעה אליי ביתו, פחות או יותר עם אותה נכות כמו שלו. אני, אתה הפה כמו דג, אני פתחתי, סגרתי, זה היה פשוט סגירת מעגל, והיא התיישבת מולי ואומרת, אז ספר לי על אבא. מה שאימא שלי לא עושה כמעט, כי היא בנתה את חייה בינתיים, והתקדמה, כמובן, איפיתי את המציאות, לא אמרתי לה את הדברים הקשים, למרות שזכרתי טוב מאוד כל פרט, כי זה היה משהו חריג מאוד בסיבוכים שקרו, ומאוד חריג, ועודדתי אותה שהנה מצבה היה הרבה יותר טוב, והשיקום שלה יהיה אופטימי, וכך היה. סיפרתי לה מה שיכולתי, ואני חושב שזה בכל זאת סיפור חריג ביום-יום השיקומי, אבל אני כנראה מספיק כבר מבוגר לראות גם את הדור השני מתאשפז אצלי. תודה רבה.